חדשות הערב. הדולר דוהר ל-4 שקלים. השקל בשפל של 7 שנים, ירידות חדות גם בבורסה. הפשיעה משתוללת, 3 נרצחים ביממה האחרונה. פרסום ראשון, חוות הדעת של מערכת הביטחון נגד תוכנית בן גביר שתחדש את האימות בממשלה. תגובות סוערות בעקבות החשיפה במהדורה על שינוי הנהלים שיאפשר ירי חי בחוסמי כבישים. אני עושה את זה כדי שלשוטרים שלנו יהיה יותר קל לראות ולפגוע במי שמאיים על החיים שלהם. דרמה פוליטית באמריקה, האם טראמפ יחליף את יושב ראש בית הנבחרים שהודח? מה קרה לבלוגר הסעודי שהתפרסם בישראל ונעלם רגע לפני שתכנן לארח בסוכה את השר שלמה קרי? פרויקט מיוחד של דוב גילהר, בולם הנאצים. הכומר שהותקף באכזריות בידי נאו-נאצים ומקדיש את חייו לעצירת הימין הקיצוני בגרמניה. Schießen dürfen wir nicht mehr, vergasen will ich nicht. Was soll ich mit den Nazis machen? וגם עשרות אלפים כבר בפארק, בהופעה הכי גדולה של השנה. שלום לכם וערב טוב. הדולר מזנק לסיעים חדשים ומגרד את ה-4 שקלים. הפעם זה בעקבות התרחשויות כלכליות בארצות הברית. השקל ממשיך לצלול, יוקר המחיה הגבוה בישראל צפוי לזנק יותר, כשכל המצב הזה מעלה גם את הסיכוי שהריבית במשק תעלה פעם נוספת. אנחנו פותחים איתך, ליאל קייזר, ראש התחום הכלכלי, עם הנתונים האלה, ליאל, והמשמעות שלהם על הכיס של כולנו. נכון, מיכל, כמו שאת אומרת, הדולר התחזק היום עוד ב4% אל מול השקל. הפעם לא בגלל דברים שקורים כאן בישראל, כפי שראינו בכל החודשים האחרונים, אלא בגלל התרחשויות כלכליות בארצות הברית, ההבנה שהריבית שם תישאר גבוהה יותר למשך זמן גבוה יותר, אלא שהאירועים בארצות הברית תופסים אותנו אחרי חודשים שבהם השקל נחלש בעקבות החקיקה המשפטית, וזה, כמו שאנחנו רואות על המסך, כבר מביא אותנו לשער יציג של 3.86 שקלים. של הדולר. שער הדולר לא היה כל כך גבוה מול השקל מאז אמצע 2016, כלומר סי של יותר משבע שנים, והבעיה האמיתית היא שיש חשש שאין באמת מה שיעצור את ההתחזקות של הדולר אל מול השקל בתקופה הזאת, וזה כבר מביא אותנו לשאלת הריבית. בנק ישראל צפוי לקבל בתוך כשבועיים החלטת ריבית נוספת. הערכות במקור היו שהריבית לא צפויה לעלות שוב בהחלטה הקרובה. לא בטוח שזה יקרה בהחלטה הקרובה, אבל מה שאנחנו כן צפויות לראות, זו איזושהי הכרזה של בנק ישראל שהריבית שלפני כמה שבועות העריכו בבנק ישראל שהיא תרד לקראת אמצע השנה הבאה, תישאר גבוהה גם כאן בישראל אפילו עד לסוף שנת 2024, כלומר מי שחיכה עם רכישת הדירה או העריך שההלוואות או שמשהו יוזל ושהריבית תרד, כמו שזה נראה הערב, הערכות הן שהריבית תישאר גבוהה הרבה יותר זמן מכפי שהערכנו. החשש הוא גם שכשהדולר מתחזק, גל התייקרויות נמצא מעבר לפינה, כל סחורה מיובאת, כל חומר גלם מיובא, כזה שנרכש בדולרים, יעלה לנו יותר בשקלים, וזה כבר עלול להתגלגל לכיס של כולנו, מיכל. תודה רבה, ליאל, ועכשיו אנחנו רוצים להמשיך עם גל האלימות שמשתולל. משה שטיינמץ, כתבנו לענייני משטרה, אנחנו אליך. הערב הזה, לפני זמן קצר, אישה נורתה, מצבה אנושה עם כל הפרטים. כן, מיכל, אחרי 191 הרוגים בחברה הערבית מתחילת השנה, ניסיון חיסול נוסף לפני זמן קצר של אישה צעירה שנמצאת עירויה בתוך רכב במגרש חנייה של אולם אירועים על כביש 65 במרחק קטן מתחנת משטרה, תחנת משטרת עירון. מצבה אנוש, פרמדיקים של מגן דוד אדום מבצעים בה כרגע פעולות החייאה בניסיון להציל את חייה. משטרת מחוז חוף פתחה בחקירה, 191 נרצחים מתחילת השנה, ולזה מתווסף ניסיון החיסול הזה לפני זמן קצר. תודה רבה, משה. ושנה אחרי ששרד ניסיון חיסול העבריין שמעון רביבו, המשוייך לארגוני פשיעה במרכז, נהרג אתמול בפיצוץ באופנוע שרחב עליו באור יהודה, באירוע שחתם עוד יממה מדממת עם 3 נרצחים. הדס גרינברג, כתבתנו, עם הדיווח.
אחורה, תעלה בצד. אלו זעקות נפגעי החרדה מפיצוץ אופנוע שהחריד אתמול את אור יהודה. קצת לפני השעה 21:00 העבריין שמעון רביבו רכב על אופנוע בסדרות שמעון פרס בעיר, כשלפתע התרחש פיצוץ. רביבו נהרג במקום. זה גופה. זה אופנוע. הגעתי למקום, גיליתי גופת אדם עם איבוד צלם אנוש. זה היה זירה קשה שכבר הרבה זמן לא הורגלנו אליה. זה הזכיר לנו את הפיגועים מלפני שנים. על פי ממצאים שעלו מחקירה ראשונית, רכב מחסלים עקב אחרי האופנוע של רביבו, תושב המקום. וכאשר הגיע לסדרות שמעון פרס ללא קרבה לרכבים נוספים, הפעילו המחסלים את המטען מקרבת מקום. בידי המשטרה מספר הרכב שביצע את המעקב, טרם נעצרו חשודים. מדובר באופנוע, אופנוע שהתפוצץ, עליו היה גבר, גבר מבוגר, מוכר לנו, ובכל אופן בשלב הזה אנחנו מזהים את זה כאירוע פלילי, אירוע פלילי. בואו נראה במסגרת סכסוך כזה או אחר. רביבו בן 48 תושב אור יהודה היה בעל עבר פלילי עשיר ושוייך לארגוני פשיעה במרכז. רק לפני חודש שוחרר ממעצר לאחר שנעצר בחשד למעורבותו בניסיון חיסול של עבריין מאשדוד. כאשר בנובמבר אשתקד היה ניסיון לחסלו ללא הצלחה, בת זוגו היא שנפגעה ונפצעה בינוני מירי. הבוקר בבית משפט השלום בתל אביב הוא ערך מעצרו בשבוע של גבר סודני בן 37, שנעצר בחשד לרצח בסוף השבוע בתל אביב. כך נראה תיעוד הרצח ברחוב הר ציון בשבת לפנות בוקר. המתנקש מגיע באופניים חשמליים, מחוץ לפיצוצייה כשהוא מזוהה כשליח וולט, חבוש כסדה הוא יורד מהאופניים, דורך את האקדח ויורה שתי יריות בסודני אחר בן 30, והוא מת במקום. לאחר מכן הוא יורה עוד 3 יריות בסובבים שלא נפגעו. המשטרה מחפשת מענה מהיר לבעיית האלימות הגואה ברחובות. חשוב לזכור שמעצרי בזק שמדגימים לכאורה פענוחים מהירים של תיקים לא יכול לבוא על חשבון איסוף ממשי של ראיות. מרשי מכחיש את המיוחס לו, הוא נעצר אתמול יחד עם עוד 2 נוספים ששוחררו בתום חקירתם. עוד 2 מעשי רצח התבצעו ביממה האחרונה. באום אל-פחם מותר היום על עם החג'נה ירוי בדירה בעיר. אמו סיפרה למשטרה כי הוא נעלם לפני יומיים. היום כאמור נמצא ירוי ונסיבות הרצח נחקרות. בקריית ים נרצח הלילה ולדימיר טימופייב בן 57. מחקירת המשטרה עולה שבמהלך בילוי שלו עם קבוצת גברים הם שתו לשוחרה, ואז פרץ ויכוח שהוביל לקטטה ולדקירתו של טימופייב, שמותו נקבע במקום. במשטרה עצרו 3 חשודים מהזירה, בחשד למעורבותם במעשה, בהם החשוד המרכזי תושב קריית ים בשנות ה-60 לחייו, שלהערכת החוקרים הוא זה שדקר את טימופייב. רצח, רודף רצח, בכל יום הוא מגיח ממקום אחר בארץ. מרכז, צפון ודרום. הדם בכל מקום על המפה בישראל. כן, אנחנו רוצים לחזור לעדכון על הדיווח על הירי באישה בחניון של גן אירועים. משה שטיינמץ, ממש בדקות האחרונות נקבע מותה של האישה. כן, באמבולנס בדרך לבית החולים נאלצים אנשי מדע לקבוע את מותה של הצעירה שנורתה לפני זמן קצר בכביש 65, צעירה כבת 30. ניסיון החיסול שלה בעצם מול תחנת משטרת עירון. השוטרים בתחנה רצים בעצם ברגל אל זירת הרצח, חוצים את הכביש הסואן ומגיעים לזירה, שם היא מטופלת על ידי אנשי מגן דוד אדום, ובדרך לבית החולים נקבע מותה של הצעירה. 192 נרצחים בחברה הערבית מתחילת השנה. ערב מדמם נוסף. תודה, משה. עכשיו אנחנו למשבר שצפוי לחזור לקואליציה עם ההכרעה שמתקרבת בעניין דרישת השר בן גביר להחמיר את תנאי האסירים הביטחוניים, אחרי שראש הממשלה נתניהו הודיע שידחה את ההחלטה הזאת לאחרי החגים.
סולימאן מסעוד, אתה מפרסם את ההתנגדות במערכת הביטחון. אקח אותך צעד אחורה, מיכל, תקופת החגים, השר בן גביר מבקש לעשות שינויים מרחיקי לכת בעניין האסירים, בין היתר גם הפחתת הביקורים, גם מניעת או הפסקת השיוך הארגוני, ערוצים טלוויזיונים וכולי. באים נתניהו ומערכת הביטחון משתמשים בצמד המילים המוכר, אחרי החגים. אלא שאחרי החגים ממש תכף מגיע מיכל, ובדיונים המקדימים שמקיימים כרגע במערכת הביטחון, אותה חוות דעת שהייתה אז היא גם היום שאסור לעשות שינויים מיידיים בתנאי האסירים, הדבר הזה עלול להסלים את הזירה הפלסטינית. בשיחה שמתקיימת בין נתניהו לבן גביר זה עולה, כמובן, בן גביר מבקש את השינויים האלה. נתניהו עונה שאפשר לעשות משהו, זה מה שמעריכים גם במערכת הביטחון, שבסופו של דבר נתניהו ייאלץ לתת לבן גביר שינוי קטן, רק שלא ברור מה הוא בינתיים. אבל במערכת הביטחון, כפי שאמרנו, מתנגדים לדבר הזה, לא רק מהסיבה הביטחונית שזה יסלים את הזירה הפלסטינית, אלא גם אומרים לראש הממשלה, וראש הממשלה גם יודע את זה, יש תהליך מדיני שאתה מקדם עם סעודיה, וכל שינוי שיגרום להתלקחות בזירה הפלסטינית, הוא גם יפגע בתהליך המדיני הזה, ולכן גם לא בטוח שנתניהו ייתן לבן גביר את מה שהוא רוצה. על כל פנים, בן גביר איים שהוא לא יצביע עם הקואליציה, שהכנסת תחזור אם לא יהיו שינויים, ועל כן הערכה שנתניהו בסופו של דבר ייאלץ לתת לשר לביטחון לאומי שלו משהו בהקשר הזה. תודה, סולימאן. ועוד צרות בקואליציה, הקרב על חוק הגיוס. יערה שפירה, אנחנו עלייך, את מספרת על האיומים שמתגברים מהצד של החרדים, הדרישת, האולטימטום החרדי מראש הממשלה. כן, ביהדות התורה מחריפים את הטון לקראת פתיחת מושב הכנסת בעוד שבוע וחצי, ונשמע גם איום בהתפטרות. אם לא יוגש תזכיר חוק בהקדם, אם החוק הזה לא יהיה הראשון שיקודם במושב הכנסת הקרוב, באופן ספציפי, בכירי יהדות התורה דורשים שיצליחו להביא תזכיר חוק לפני סוף הפגרה, ששוב, זה שם אותנו בתקופה של שבוע וחצי. בינתיים, נתניהו אפילו לא קיים דיון על המתווה לחוק הגיוס. היו רעיונות, היו דיבורים על מתווה שאומר שיהיו מכסות, אבל מצומצמות ובלי יותר מדי אפשרויות אכיפה, אבל אפילו דיון ראשון לא היה על זה, ובכירים במפלגות החרדיות אומרים, נתניהו משחק בנו. הוא, אם היה רוצה לקיים את ההבטחה הזאת, כבר היה לכל הפחות תורך להתחיל לנסח מתווה. ובואי נזכיר, רק לאחרונה הצליחו החרדים לגבות את החוב מההסכמים הקואליציונים שלהם, החוב התקציבי, מאות המיליונים שהועברו לחינוך החרדי בוועדת הכספים. ובינתיים, היום מבטיח חבר הכנסת אייכלר מיהדות התורה, מאגודת ישראל, שמפלגתו תפעל כדי שהעברות התקציב האלה לא יחשבו סחטנות או חסד, ואני חייבת להשמיע לך איך הוא מנמק את זה. כשאנחנו נמצאים בעיר ובמדינה שאין לנו בכלל סמכות לתת זכויות, וכל מה שיש לנו זה לשלם מיסים וארנוניות וחובות כלפי החברה, כלפי הציבור, וכשמגיע לאלינו זה חסד ולחץ וסחיטה, זה דבר חולני שכבר נמשך הרבה שנים, ובשנים האחרונות זה עוד פחות לגיטימי. אחרי שחשפנו כאן אתמול במהדורה שהמשטרה פועלת לאפשר לשוטרים להשתמש בירי חי בחסימות כבישים והפרות סדר, בחברה הערבית חוששים שהם הראשונים שיפגעו מהשינוי הזה. ארגוני זכויות אדם הודיעו שיפנו לאום, והשר בן גביר אומר היום, אני גאה במהלך הזה. משה שטיין מציג הדיווח. המהלך שהמשטרה מקדמת להתיר פתיחה באש נגד חוסמי כבישים, כפי שנחשף אמש בכאן חדשות, מעורר סערה ובעיקר חשש שיד השוטרים תהיה קלה על ההדק ושהשימוש בירי חי יתרחב לעוד ועוד אירועים. הכלל הוא שאסור להשתמש. החריג רק כאשר יש סכנה מיידית או ברורה אפשר להשתמש בנשק חי. היום בן גביר רוצה להחזיר את מה שהיה לפני כן ולעשות את החריג ככלל. 20 שנה אחרי שוועדת אור הגישה את מסקנותיה, לפיהן שימוש בירי חי אינו אמצעי לפיזור המון, ו-23 שנים בדיוק אחרי מאומות אוקטובר, בהן נהרגו 12 אזרחים ערבים מירי של המשטרה, המשטרה מבקשת לפתוח את המסקנות. אם לא הייתם נוהגים כך במשגב, מה קורה לכם? היה הרבה יותר גרוע. כן, צריך להקל בנעלי פתיחה באש של המשטרה. אני אומר את זה בגאווה, אני עובד על זה. אני לא מתבייש לפעול ואני עושה את זה, כדי שלשוטרים שלנו יהיה יותר קל לפעול ולראות ולפגוע במי שמאיים על החיים שלהם. המפכ"ל ומנכ"ל המשרד לביטחון לאומי מבקשים להתיר ירי חי נגד חוסמי כבישים לשיירות של צה"ל בעת מלחמה. הוועדה להקמת המשמר הלאומי תמליץ אף
להקל את הוראות הפתיחה באש בעת הפרות סדר נרחבות, ולאו דווקא נגד חוסמי כבישים. יש כאן כישלון מחשבתי. איך מנהלים אירועים, גם בתוך החברה הערבית, מי שחוסם כבישים מול שיירות צבא בזמן מלחמה, כנראה שהוא גם רוצה ללבות ולחרחר מלחמה. אז, ולכן אין כאן אלמנט של הרתעה. כל הדיון הזה רק מביא לעוד תסיסה. מי שמקדם את התוכנית במשטרה הוא המפכ"ל. בשומר החומות הוא כבר אישר שימוש ברובי רוגר בתוך הקו הירוק, נשק ששימש עד אז רק בשטחים. אחרי 20 שנה בלי ירי חי נגד מפרי סדר, השוטרים שלו נתפסו לא מוכנים במהומות האריתראים בתל אביב לפני חודש, ונאלצו לפתוח באש. לצערי, ההמון שהגיע, הגיע ברמה של רף של אלימות שלא נתקלנו בו עד עכשיו. כל הפעלת האמצעים לא פעלה על האנשים, לא עם הרימוני הלם ולא הפעלת הגז. כוחות לצערי נקלעו למצוקת חיים ונאלצו להשתמש באש חיה ממאורות אוקטובר, אנחנו לא זוכרים מצב כזה. רב פקד גיא רייף היה מפקד תחנת מסגב באירועי אוקטובר 2000 והודח מהמשטרה לאחר שירה בשני אזרחים ערבים. למשטרה גם עכשיו יש סמכות פתיחה באש. מידה מאוד מצומצמת במקומות מאוד נקודתיים. הבעיה שיפעילו אותם, תנו לשוטרים לעבוד. לא יכול להיות ששוטר נכנס לאזור סכנה ולא יכול להיות שהוא מפחד מהתוצאות מה יקרה אחר כך. ואנחנו לא מדברים על הפרות סדר, ולא מדברים על הפגנות, ולא מדברים על חסימת כבישים בתל אביב. אנחנו מדברים על אירועי אמת. בארגון עדאלה שייצג את משפחות ההרוגים בפני ועדת אור, מתכוונים להגיע עד האום. אנחנו רואים שהממשלה הזו, היא מנסה לבצע פשעים, מדיניות של פשע נגד האזרחים הערבים. אין לנו ברירה אלא לפנות לערכאות הבינלאומיות ולבקש התערבות בינלאומית למען ההגנה על האזרחים הערבים. מאז אוקטובר 2000 המשטרה שינתה את כל תורת הפעלת הכוח בהפרות סדר. אבל כשרואים את המהלך שמקדמים בן גביר והמפכ"ל עכשיו, אי אפשר שלא לחשוב על עוד ביקורת שהופנתה כלפי הארגון בוועדת אור ב-2003, שקבע כי למשטרה אין תרבות מושרשת דייה של יישום לקחים שהיא עצמה הפיקה, וביום פקודה היא חוזרת על טעויות שכבר נעשו. אז אחרי התגובות לחשיפה שלך, משה שטיין מצטה עם ציטוטים של המפכ"ל מדיון שנערך בנושא הזה, והוא מסביר למה הוא בעצם תומך במהלך הזה. תראי, מיכל, המפכ"ל הוא זה שקידם את הנושא הזה בתוך המשטרה. הדיון על בחינת מסקנות ועדת אור נערך אצלו, והיו עוד דיונים שהוא עסק בנושא הזה, וכך הוא אומר באחד הדיונים. בזמן מלחמה, אני רואה ניסיונות פגיעה בשיירות של צה"ל כאיום על ביטחון המדינה. תפקיד המשטרה מבחינה מבצעית לאפשר את המעבר של השיירות, כך שמי שעומד בדרכם במצב מלחמה, אני רואה בו כאויב. הדגש הוא, בזמן מלחמה, זו סכנה לביטחון המדינה, זו עמדת המפכ"ל בנושא הזה. היום אני שומע ביקורת בתוך המשטרה, בקרב קצינים בכירים, הם אומרים, ברור שהשיירות צריכות לעבור, השאלה מה המחיר, לא בטוח שזה מה שמשטרת ישראל צריכה עכשיו מול ערביי ישראל, אומרים לקצינים בכירים, למה צריך לדרוך עוד שיירות, על הקטסטרופה, איזה אמון ושיתוף פעולה יש לנו בקרב ערביי ישראל. תראי, המפכ"ל ודרגים מקצועיים במשטרה, מיכל, מקדמים את המהלך הזה. שבתאי, כפי שראינו בציטוטים, מאמין שזה הדבר הנכון מקצועית ביטחונית לעשות במקרה של מלחמה, והוא מוצא אוזן קשבת אצל השר המכהן, שזו כידוע המדיניות שלו. תודה רבה, משה. שבוע אחרי חגיגות הפטור מויזה, גילי כהן, כתבתנו מדינית, את מספרת על עוד צעד ועוד הקלות לפלסטינים האמריקאים כחלק מדרישה אמריקאית. ממש כך, מיכל, ערב טוב. ישראל צפויה לאפשר לאמריקנים פלסטינים להיכנס לשטחי ישראל גם באמצעות כלי רכב. זה משהו שלמעשה לא התאפשר עד עכשיו, ואפשר לומר בזכות הפטור מויזה או הדרישה האמריקנית ליחס שווה בין אזרחים אמריקנים באשר הם, ללא קשר למוצאם. ישראל מתכוונת לנקוט בעוד הקלה כלפי פלסטינים אמריקנים. יש קבוצת עבודה משותפת לישראל ולארצות הברית שבוחנת את הסוגיה הזאת וממש עוברת מעבר מעבר בשטחים, לבדוק מאילו מקומות הדבר הזה יתאפשר. הכיוון ממה שאני שומעת כרגע, שיהיה מדובר רק בלוחיות, במכוניות עם לוחיות זיהוי ישראלית ובעלי רישיון אמריקני. כלומר, זה בעיקר מוכוון לאמריקנים שמגיעים לטייל בישראל, אבל יכול להיות שבהמשך זה ישליך על עוד קבוצות בעתיד. הכוונה היא לקבל החלטה סופית עד סוף השנה, גם לפרסם את זה, כדי שכל אותם פלסטינים אמריקנים ידעו על ההקלה החדשה, ונאמר שבמתאם פעולות הממשלה בשטחים לא נמסרה תגובה. תודה רבה, גילי.
סערת היריקות על נוצרים אחרי הגינויים היום נעצרו 5 חשודים, בהם קטין. אחד הכמרים מספר לחיים גולדיץ' על קבוצת צעירים נוצרים מבית לחם שהחליטה לקבל אחריות לביטחון אנשי הדת ומתארגנת עכשיו להגנת הכנסיות. הנה הכתבה. נראה שהגינויים הנרחבים לתופעת ההשפלות כלפי נוצרים עושים את שלהם. והמשטרה עוצרת הבוקר 5 חשודים בחשד שירקו לעבר מבנים ואנשי דת נוצרים. 5 החשודים שנעצרו היום נעצרו בעקבות פעילות גם סמויה וגם גלויה. עצור אחד הוא בעצם עצור שנעצר על אירוע מלפני מספר ימים בעקבות גילוי ערנות מרשים של תצפיתנית מבט 2000. בקהילה הנוצרית בעיר העתיקה בירושלים עוקבים בדאגה אחר ההתפתחויות ושמחים שהמשטרה נכנסה לתמונה. אנחנו חווינו את זה המון שנים, אבל עכשיו זה יותר ויותר גרוע כל יום. אם אני מסתובב עם הגלימה, אני מקבל יריקות, כללות, ולפחות לי לא פגעו אישית בגוף. המשטרה עושה קצת יותר עבודה, ויש לנו שיתוף פעולה טוב. האב אלברטו מספר שהרוחות מתלהטות בקרב הצעירים הנוצריים הפלסטינים. שמענו על קבוצה שמתחילה בבית לחם, ברשות הפלסטינים, ששמו את השם שלהם החיילים של ישוע. הם מרגישים צורך לשמור על הכנסייה ועל המקומות הקדושים כחיילים. אז גם אם יהיה צורך, גם להילחם. וכל ראשי הכנסייה הם נגד. והתלהטות הרוחות בירושלים לא עוברת בשתיקה בעולם הנוצרי. מקרים כאלה לא עוזרים לדיאלוג, ובוודאי יכולים לגרום באמת אנטישמיות יותר באירופה וחוץ לישראל. חבר הכנסת שמחה רוטמן שהשתתף בצעדה סיפר לכאן חדשות שלא היה עד ליריקות לעבר נוצרים, אלא ספג יריקה בראשו מפלסטינים במהלך הסיור. אני חושב שחמור מאוד לירוק על כל אדם, בוודאי על אדם בשל דתו. אני בהחלט חושב שמשטרת ישראל, ככל שהיא מטפלת בדברים האלו, טוב שכך, אם יש עבירה על החוק. אני יכול לדווח על אירוע של יריקה היום, עליי, בצעדה שלי. רוטמן גינה את התופעה, החתמה על התנהלות המשטרה. אני חושב שבמדינת ישראל יהודים מוטרדים בשל דתם, מוסלמים מוטרדים בשל דתם, נוצרים מוטרדים בשל דתם, ומשטרת ישראל צריכה לטפל בדבר הזה במלוא החומרה. לצערי, אני לא רואה אותה מטפלת בזה כאשר מדובר ביהודים. בתגובה לפרסום אמש בחדשות הערב, לפי עיריית ירושלים סירבה לבקשת הקהילה הארמנית להבטחת התפילות, הגיב ראש העיר משה ליאון. אני לא חושב שאנחנו במצב כזה שאנחנו צריכים לבצע הבטחה. לא מדובר פה על פעולות אלימות, אלא מדובר על פעולה שצריך לטפל בה. הבטחה במקרה הזה לא תסייע. מרבית המקרים, גם אלו המתועדים, לא עוברים את הרף הפלילי, כך שהרתעה כנראה לא תעזור כאן, אלא רק חינוך. מנהל בית הספר לאומנויות בתל אביב, אודי קליין, שחשוד שקיים קשרים מיניים עם קטינים, נחקר היום במשטרה, וממשיך לטעון שהכל היה בהסכמה ואין יחסי מרות. יונתן רווה, אתה מפרסם הערב פרטים חדשים על הקשר בין התלמיד למנהל. כן, מיכל, אז מוקדם יותר היום שוחרר למעצר בית אודי קליין, המנהל שנחשד בגין ביצוע מעשים מגונים בקטינים, ובשיחה עם כאן חדשות הוא למעשה מודה על כך שקיים יחסים עם אותו נער, ובנוסף אנחנו מצליחים להבין על קשר שנמשך מספר חודשים, בעל אופי מיני, ובנוסף גם על ההיכרות ביניהם שנערכה בגלל בנו של קליין. אותו נער ביקש ללהק את בנו של קליין לסרט שעורך במסגרת בית הספר, וממש ביום שני הקרוב לאחר שמחת תורה צפוי קליין לחזור לתפקידו בבית הספר, וזה ככה אנחנו מבינים מסביבתו, וזאת לאחר שהוא הודיע על פרישה ארוכה עם פרסום הפרשה הזאת. תודה רבה, יונתן. אנחנו עכשיו לדרמה בארצות הברית. בפעם הראשונה אי פעם יושב ראש בית הנבחרים הודח מתפקידו במרד חסר תקדים של הרפובליקנים. בעקבות זאת הקונגרס משותק עכשיו עד לבחירת יושב ראש חדש. נתן גוטמן בוושינגטון ומועבר די ראש תחום החוץ. אנחנו מיד נהיה עם שניכם עם עדכונים בעניין הזה. תחילה לכתבה שלך, נתן. The office of Speaker of the House of the United States House of Representatives is hereby declared vacant. מכת הפטיש הנזעמת הזאת סימלה את תחילתו של עידן חדש בפוליטיקה האמריקנית, עידן של כאוס בקונגרס. קווין מקארתי, יושב הראש, הודח בקולות חברי מפלגתו.
Breaking tonight, Kevin McCarthy's short and rocky run as Speaker of the House of Representatives has come to an end. רוב הרפובליקנים אומנם התייצבו לצידו. Please do not vacate the Speaker. אבל זה לא הספיק. כל אחר כל התברר כי אכן אגף המורדים הרפובליקני הצליח לערוף את ראשו של נציגם הבכיר ביותר. On this vote, the yeas are 216. The nays are 210. The resolution is adopted. כזאת עוד לא הייתה. גם בעידן של פילוג פוליטי לא רבים האמינו שיושב הראש יסולק מכיסאו. For the first time in US history, the House has voted to oust the speaker. Kevin McCarthy, brought down by a handful of hard-right members of his own party. קצפם של המורדים במפלגה הרפובליקנית יצא על כך שמקארתי התפשר עם הדמוקרטים כדי למנוע השבתה של הממשלה. חברי האגף הימני חשו נבגדים מהפשרה. Chaos is Speaker McCarthy. Chaos is somebody who we cannot trust with their word. Kevin McCarthy said something to all of us at one point or another that he didn't really mean and never intended to live up to. השניים היסטוריה ארוכה של חילוקי דעות. כשמקארתי ניסה להיבחר ליושב ראש בינואר, התייצב גץ נגדו וחפה עליו הצבעות חוזרות ונשנות. מאז ניסו גץ ואנשי הימין להגביל את צעדיו של מקארתי, אך הוא התעקש דווקא לאמץ גישה פרקטית. I don't regret standing up for choosing governance over grievance. It is my responsibility. It is my job. I do not regret negotiating. Our government is designed to find compromise. I don't regret my efforts to build coalitions and find solutions. I was raised to solve problems, not create them. אמריקה כולה עקבה אחרי הדרמה, היה אפילו מי שמצא שם קצת הומור. אחרי ההצבעה חגגו המורדים הרפובליקנים את ניצחונם, מעטים מול רבים הם הצליחו להכניע את הממסד המפלגתי. It's the benefit of this country that we have a better speaker of the house than Kevin McCarthy. אבל משנדמו הדי חגיגות המורדים, נותרה השאלה מה עושים עכשיו. קבוצת אנשי הימין לא יכולה לכפות יושב ראש חדש, וגם הרוב במפלגה אינו יכול לעשות זאת. Now the race is on for House Republicans to elect a new speaker. As another possible government shutdown is 44 days away. הדמוקרטים יושבים מן הצד ומחככים ידיהם בהנה הגלויה. לפתע הם המבוגרים האחראים במשחק הזה. We encourage our Republican colleagues who claim to be more traditional to break from the extremists. In the chaos, in the dysfunction, in the extremism, ומי שעוד צופה מהצד הוא דונלד טראמפ, הנשיא לשעבר והמועמד לעתיד, שכל העת מחמם את הגזרה ומעודד את המורדים. האם הוא יהיה היושב ראש הבא? אז אנחנו בדיוק עם השאלה הזאת, נתן גוטמן, שמעסיקה עכשיו את אמריקה, האם טראמפ באמת יכול להחליף את יור בית הנבחרים המודח? אם אחד באופן מפתיע, מבחינה חוקית אין שום בעיה, למרות שהוא לא חבר קונגרס, הוא אכן יכול להיבחר ולשמש כיושב ראש בית הנבחרים. דונלד טראמפ נשמע כמי שמשתעשע עם הרעיון, אולי כהלצה, אולי כאיזשהו ניסיון להטריל קצת את המערכת. אם הוא ירצה לעשות את זה, סביר שהוא יקבל את כל קולות הרפובליקנים, או לפחות את רוב הקולות של החברים במפלגתו. אבל צריך להזכיר כמובן, דונלד טראמפ מתמודד למשרה אחרת, הוא רץ לבחירות לנשיאות עכשיו, ולא בטוח שזה המסלול שהוא רוצה לקחת בשלב הזה. אז מי עוד מועמד? כרגע אנחנו מדברים על סטיב סקליס, ששמו מוזכר, מנהיג הרוב בבית הנבחרים. הוא שמרן, אבל מתון, מאוד אהוד על חבריו הרפובליקנים. יש את ג'ים ג'ורדן, יושב ראש ועדת המשפט, מאוד קריזמטי, מזכיר בסגנונו קצת את המורדים, אבל מתון מהם. יש את תום אמר, מצליף הרוב בבית הנבחרים, גם כן אהוד, גם כן שמרן, וגם שם נוסף שעולה זה קווין הרן, שהוא ראש של ארגון של מחוקקים שמרנים. שוב, שמרן בדעות שלו, אבל לא בסגנון שלו כמו המורדים. אלה רק שמות שמוזכרים כרגע. הרפובליקנים יצטרכו בימים הקרובים למצוא מישהו שיהיה מוסכם גם על הרוב וגם על המורדים, וכרגע הם לא קרובים אפילו להסכמה בנושא הזה. יש להם בערך 4-5 ימים, ואז כבר יתחיל להיות לחוץ לכנס מחדש את בית הנבחרים, כי רוב הפעולות של המחוקקים בשלב הזה משותקות.
תודה רבה, נתן. בהמשך לדברים שלך, אנחנו אליך מועבר די ראש תחום החוץ, ועד כמה מבטא כל האירוע הזה את המשבר בפוליטיקה האמריקנית? נדמה שהוא פשוט התגלמות שלו. תראי, היום למעשה ארצות הברית נמצאת בשיתוק גדול יותר מהאירוע הזה. בסופו של דבר ימצא, במשך הדברים של נתן, מישהו מוסכם ויהיה יושב ראש בית נבחרים, ויהיה תקציב, ולא יהיה שאט-דאון כנראה בטווח הקרוב או הקרוב בינוני. אבל היום הרפובליקנים והדמוקרטים לא יכולים לשתף פעולה לטובת האזרח האמריקני. קווין מקארתי לא זכה לתמיכת הדמוקרטים, מכיוון שהם לא הצליחו להגיע להסכמה שתאפשר את התמיכה שלהם בו מול הניסיון הזה להעיף אותו מצד הגורמים הרפובליקנים. וזה בגלל שהיום כל צד מחויב לקצוות של הבייס שלו. אנחנו רואים את זה במפלגה הדמוקרטית עם הפרוגרסיביים, ובעיקר במפלגה הרפובליקנית, ששם יש קבוצה יותר ימנית, יותר ניצית, בעיקר בעניינים כלכליים, והיא מכתיבה את הטון, ואין אפשרות כרגע לייצר מרכז. אין מרכז פוליטי בארצות הברית. הוא הולך ומאבד מכוחו. רוב הציבור האמריקני, רוב המחוקקים האמריקנים, לא רוצים שאט-דאון, רוצים יושב ראש מוסכם, רוצים סיוע לאוקראינה אפילו, לא יכולים להסכים על זה בגלל הכיתוב הפוליטי והחלוקה הפוליטית. זה המצב שבו נמצאת ארצות הברית ברגע הזה. תודה רבה, מואב. אירוע חריג בטיסת איזי ג'ט מברלין לישראל. נוסעת בכיסא גלגלים שהורדה מהטיסה הזאת טוענת שצוות המטוס סירב לסייע לה במצבה, השפיל אותה ואף הזמין משטרה שעיכבה אותה. שרון עידן על המקרה החריג הזה. לא עשינו שום דבר, לא צעקנו, לא קיללנו, לא הרמנו ידיים, שום דבר. לא כך חשבה אפרת שתסיים את חופשתה בברלין. טסתי עם איזי ג'ט לא מעט פעמים, אף פעם לא הייתה בעיה. תמיד הקשיבו לנו. זו הייתה פעם ראשונה מעשרות טיסות שטסנו, שהתנהגו אלינו בצורה כל כך משפילה. עם נכות של 100% כשהיא מרותקת לכיסא גלגלים, הגיעה לשדה התעופה בברלין. כבר בהתחלה הודיעה נציגת השירות שיש עומסים ועיכובים רבים ושלחה אותה לבד עד הגייט. אבל זה היה רק הפרומו. כשהגיעה לשם עם בן זוגה, לאזור המטוס, החלה בו סגה שלמה. אני ביקשתי לשבת בכיסא מעבר, שזה הכיסא הראשון בשורה, בשביל שיהיה נוח שלא יצטרכו לדחוף אותי עד הסוף, והם לא היו מוכנים בשום פנים ואופן. ממש אטימות מוחלטת. לא מוכנים לשמוע, לא מוכנים בכלל להקשיב לנו, לבוא לקראתנו. לאחר שפנתה שוב ושוב לדיילים, לא רק שלא קיבלה עזרה, אלא הצוות פנה לטייסים, והם הזעיקו משטרה. פתאום אני רואה שנכנסים למטוס שוטרים גרמנים ואומרים לנו שאנחנו מסורבי טיסה ושאני בחורה מאוד בעייתית. כשהגיעו השוטרים וראו אותה יושבת במקום, הוחלט לסמנם כנוסעים בעייתיים. ולמה? לגמרי לא ברור. עכשיו גם הוחלט להוריד אותה מהטיסה. הנוסעים ניסו לדבר עם הטייס, הבן זוג שלי ניסה לדבר עם הטייס, לא היה עם מי לדבר, הוא מבחינתו לא היה מוכן לוותר על האגו שלו, כי אני כבר ישבתי במקום שלי. הסיפור עצמו הוא סיפור מאוד מקומם. נראה שלפעמים חברות התעופה מנסות לעשות שיקולים כלכליים כדי שהטיסה תצא יותר בזמן ושלא יהיה בעיות עם נושאים אחרים וכו'. מנסים לחסוך זמן וזה על החשבון האנשים עם מוגבלויות. לא היה עם מי לדבר. אפרת ירדה אחרי כל התלאות מהמטוס בחוסר אונים שכולם מסתכלים עליה והיא מרגישה מושפלת. הוציאו אותי מהמטוס, לקחו אותנו לצד, לקחו מאיתנו את הדרכונים. אני הייתי בתקף חרדה מטורף, התחלתי לרעוד, הזמינו לי רופא שיקח לי מדדים כי הייתי במצב מאוד מאוד קשה, אז היינו צריכים לסגור טיסה עם חברה אחרת. השוטרים מיד אמרו לנו שאנחנו לא מעוכבים, שאנחנו משוחררים. לא להתחשב בסיפור שלה, זה משהו שהוא טעון שיפור. אני אומר, זה גם ברמה החוקית, להתנהג כלפי אנשים עם מוגבלויות, ומעבר לזה, גם בנושא האתי, הוא גם כן נושא שהוא טעון שיפור מבחינת החברה התעופה עצמה. אז הזוג נשאר בברלין, התחושות נותרו קשות. חשוב לה להדגיש, עם נכות כמו שלה, הטיסה היא ממילא חוויה מורכבת. הפעם מורכבת מדי, כזאת שהשאירה אותה מבחינתה ממש פצועה. למחרת חזרו בטיסת ישראל לארץ, שם קיבלו חוויה מתקנת והרגשה טובה הרבה יותר. כל חוויית הטיסה לבן אדם מוגבל היא קשה. זה לא שאנחנו מחפשים רחמים, זה באמת המגבלה שלנו.
ואפשר להתחשב, אנחנו בני אדם. תגובת חברת איזי ג'ט, אנו מטיסים מדי שנה מאות אלפי נוסעים הזקוקים לסיוע מיוחד, והצוות עשה הכל כדי לסייע לנוסעים גם בטיסה זו. לא נסבול התנהגות פוגענית או מאיימת כלפי הצוות שלנו או נוסעים אחרים, אנו מבקשים להתנצל בפני הנוסעים על אי הנוחות שנגרמה להם ועל העיכוב שנגרם כתוצאה מכך. מכאן אנחנו לוידוי של השר לביטחון לאומי בן גביר, שסיפר שקנה בדוכן ארבעת המינים של ראש המטה שלו ולא קיבל חשבונית. ליאל קייזר, ראש התחום הכלכלי, אנחנו אלייך עם הדברים שלו על כך. כן, מיכל, כמו שאת אומרת, השר לביטחון לאומי מספר היום שאת ערכת החג שלו, את ארבעת המינים, הוא רוכש בדוכן של ראש המטה שלו. הוא מספר שהוא לא קיבל חשבונית או קבלה כפי שצריך לעשות בכל עסקה שמתקיימת כאן במדינת ישראל על פי חוק. בן גביר מסביר שזה בכלל הנוהג, זה קורה לא רק בדוכן של ראש המטה שלו, אלא בכל דוכן של ארבעת המינים, הוא לא רואה בכך פסול. הוא מספר שראש המטה שלו, לטענתו, מדווח על ההכנסות באורך שלו, כולל איכשהו מתן חשבוניות או קבלות ללקוחות, כשאת עצם העובדה שראש המטה שלו עוסק בעיסוק נוסף פרסמו העמיתים שלנו בארץ. ונגיד, לא רק אנחנו שמענו את הדברים האלה של השר לביטחון לאומי, גם ברשות המיסים שמעו אותם וצפויים לבחון איך ייתכן שנעשות עסקאות כאלה, גם במזומן, בלי לתת ללקוחות חשבוניות או קבלות, כמו שמספר בן גביר. זה לא רק הוא, אלה כלל הלקוחות, כך נעשות העסקאות על ידי ראש המטה שלו לדברי השר. העניין הזה צפוי להיבחן על ידי אנשי רשות המיסים. בואו נשמע את הדברים שאומר השר לביטחון לאומי הבוקר בראיון שקיימנו איתו סולימן מסועדה ואני. מה עם תופעת ההון השחור בישראל? זה משהו שמעסיק אותך? כן, כן, ואנחנו, יש לנו כמה חוקים בדרך שאנחנו מתעסקים בנושא הזה. יש חוק מאוד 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 אפקטיבי, כן, שמדבר על חשבוניות אפקטיביות. יש חוקים נוספים. אם כבר אתה אומר חשבוניות פיקטיביות והון שחור, אני חייבת לשאול איפה, בהנחה שאתה מקפיד על מצוות החג, איפה קנית ארבעת המינים השנה? קניתי בדוכן של חנמל דורפן, ואני חושב שבאמת יש לי... קיבלת קבלה? יש לי, הוא צריך, אני לא מכיר מוכרי שוק ארבעת המינים שמוצאים קבלות. גם מצדיק את זה שהוא ייתן את הנשק האישי שלו לאזרח עובר אורח? חברים, בואו, הוא עשה טעות. אגב, הוא התלהב כי התחיל לדבר איתו על השינויים שאנחנו עושים באגף כלי עירייה. כן. אז כאמור, רשות המיסים תבדוק את הנושא. אנחנו עם עניינים נוספים. הבינה המלאכותית הופכת יותר ויותר דומיננטית בכל תחום בחיים שלנו, אבל היא מביאה איתה לא מעט סכנות. גם בחברות הגדולות בעולם כמו אמזון ומטה יש חורים ופרצות בפיתוח, וחברת סייבר ישראלית אחת יתרה שם אלפים כאלה. איתי שיקמן, כתבנו לענייני טכנולוגיה, פגש את החוקרים ומביא את הסיפור הזה. במרוץ של השנים האחרונות, אחר הג'נרייטיב AI, מחוללי הבינה המלאכותית בעברית, משתתפות ענקיות הטכנולוגיה העולמיות ששופכות מיליארדים. Amazon shaking up the AI space, investing up to $4 billion in a startup. Meta AI is, it's your basic assistant, right? That you can talk to like a person. אלא שככל שהטכנולוגיה מתפתחת, כך גם מתרבות הסכנות. בעצם מה שהוכחנו, שלא רק שהיינו יכולים לבוא ו... לגשת לכל המידע הרגיש של ה-AI, אלא גם אשכרה לגנוב, לשנות, להרוס את המודל ולהשפיע על התוצאות של ה-AI, וככה באמת לפגוע בפוטנציאל הנזק בכל מישהו, גם המשתמש קצה של ה-AI. נסביר, חברת הסייבר ההתקפי הזו מורכבת מפצחנים לבנים, מהסוג הטוב, שמחפשים חולשות כדי לסייע לחברות לסגור את הפרצות. הספרייה פותחה לראשונה בפייסבוק ויצאה לעולם בעצם כקוד פתוח, כאופן סורס, כפרויקט שיתופי, ואז בגלל שהיא צברה כל כך הרבה תאוצה, אז זה נהיה באמת פרויקט שגם אמזון לקרה עליו אחריות. כאן הצליחו למצוא אלפי חולשות בספריית הקוד הפתוח למפתחים שבבעלות חלקית של מטה ואמזון, מה שהעמיד בסכנה רבבות יישומים וכלים טכנולוגיים שונים. בסוף היום מתכנת הוא בעצם בא והוא בונה את התוכנה, אז תחשוב, כמו שהיום אנחנו רוצים לבנות בניין או רוצים לבנות משהו אחר, אנחנו לא באים וממציאים את הכל מאפס. כבר יש מלט וכבר יש חצץ וכבר יש את אותם אינגרידיאנס שעוזרים לנו לבנות את הבניין הזה. והנה עוד השוואה. דמיינו את המכונית שלכם על הכביש. עכשיו תחשבו שכבר במפעל, בשלב ההרכבה, מישהו היה מטמיע כלי שיוכל להשתלט לכם על הרכב בכל עת. כאן, במרחב המקוון, כבר בשלב הפיתוח של כלי הבינה המלאכותית, מישהו יכול היה להכניס נוזקה שתשבש את המערכות של ענקיות הטכנולוגיה.
אז מה שאנחנו רואים פה זה בעצם מודל AI לדוגמה שהבאנו, שהוא בעצם יודע לזהות תמרורים, זה מסוג המודלים שהשתמשו בהם רכבים אוטונומיים, של לזהות באמת מה הם רואים בדרך. אפשר לראות פה דוגמה שאני יודע לזהות מה זה אור ירוק, אני יודע לזהות מה זה אור אדום. עכשיו, בהדגמה של התקיפה שאנחנו עושים, בעצם ברגע שאני אריץ פה את התקיפה, ברגע שאני אכנס לפה עכשיו, אתם רואים בעצם שיש כאן אור אדום, אני אומר לו תחזה מה זה, הוא אומר שזה אור ירוק. באוליגו סקיוריטי פרסמו בימים האחרונים את המחקר שלהם, אחרי שדיווחו לאמזון ולמטה ואלפי הפרצות נסגרו. באמת המסור כי הבעיה נפתרה בעדכון תוכנה שפורסם באוגוסט, וכי הם קוראים למפתחים להשתמש בעדכון האחרון של הפלטפורמה. באמזון אומנם טיפלו, אבל לא מסרו תגובה. בסוריה מפרסמים הערב תיעוד ראשון של נזקי התקיפה שמיוחסת לישראל בגבול סוריה-עיראק לפני יומיים. רועי קייס, אתה מצטרף עם מה שעומד מאחורי התזמון והתמונות האלה שמתפרסמות. נכון, מיכל. אז סוכנות הידיעות הרשמית בסוריה, סאנה, מפרסמת תיעוד ראשון של הנזקים שנגרמו כתוצאה מהתקיפה הישראלית בלילה שבין שני לשלישי בגבול סוריה-עיראק. זה שודר גם בטלוויזיה הסורית, התיעוד של נזקים. בהחלט, הטלוויזיה הסורית לא משדרת בדרך כלל כל נזקים מכל תקיפה, וזה בהחלט מעניין. לפי המשטר הסורי, נגרמו נזקים ונהרסו את תשתיות ציבוריות, מתקנים ציבוריים, רכוש של אזרחים, גשר, רשתות חשמל ומים. ולמעשה, הסיפור הוא, מיכל, שהמשטר הסורי מנסה להראות שמדובר בתשתיות אזרחיות תמימות שישראל תקפה, ולא במחסני נשק איראנים. כידוע, לפי הדיווחים, ישראל תקפה נשק איראני שכבר חצה את הגבול מאיראק לסוריה, הוכנס למחסנים ואז הוא הותקף. ככל הנראה מדובר ברכיבים של מערכות הגנה אווירית. ספק רב אם מישהו יקנה את הנרטיב הזה של משטר אסד, שכאמור מדובר בתשתיות אזרחיות תמימות שהותקפו בלילה של בין שני שלישי בגבול סוריה-עיראק מידי חיל האוויר הישראלי. רועי, תודה רבה על העדכון הזה. לקראת לילה מתוח בשטחים, אחרי שהיום צה"ל סגר את הכניסה לחווארה בגלל זריקות אבנים על כלי רכב ישראלים, כרמל דנגור, כתבתנו בשטחים, הלילה צפויים להגיע אלפים לקבר יוסף. כן, בדיוק, מיכל, גזרת חווארה שוב מתחממת היום בעקבות שורת אירועים שבהם פלסטינים יידו אבנים לעבר כלי רכב ישראלים שנסעו בקטע מכביש 60 שעובר דרך הכפר הפלסטיני חווארה. בעקבות כך צה"ל מחליט לסגור את הכביש לנסיעת פלסטינים בלבד. זה נמשך בערך כשעתיים עד שהציר נפתח מחדש לכולם. בשעות האלה, שוב, בערך שעתיים נסעו בו רק ישראלים. זה צעד די חריג, אבל זו בכלל לא הפעם הראשונה שזה קורה. הפעם זה פשוט קיבל קצת יותר בולטות. והלילה, כפי שאמר, צפויה כניסה של כ-2,000 מתפללים יהודים ב-40 אוטובוסים למתחם קבר יוסף שבשכם, כמו שקורה בערך אחת לחודש. אנחנו תמיד רואים בכניסות האלה ירי לעבר כוחות צהל מאוד גדולים שמאבטחים את המתפללים, ואנחנו גם בדרך כלל רואים נפגעים פלסטינים בחילופי הירי. בפעם שעברה, לפני קצת יותר מחודש, ראינו גם מטען די עוצמתי שהופעל והביא לפציעתם של קצין ושלושה לוחמים. אנחנו נחכה ונראה איך הלילה הזה יעבור. תודה רבה, כרמל. ממשיכים באסון בוונציה, 21 בני אדם נהרגו, בהם שני ילדים, בתאונת אוטובוס שנפל מגשר והתרסק לתוך מסילת רכבת. התמונות והעדויות מהזירה הקשה שם, בכתבה של יואב זהבי. הסרטון הדרמטי שהופץ היום מתעד את הרגע שבו נפל אמש האוטובוס ועליו עשרות תיירים מגשר בגובה 10 מטרים בוונציה אל מסילת רכבת. אסון שבו נהרגו 21 בני אדם. L'autobus era in fiamme, quindi si è stato quindi di abbattere le fiamme per poi penetrare all'interno e cominciare a portare fuori le persone che erano in vita. הרשויות באיטליה מנסות לפענח את הגורם לטרגדיה, וההנחה היא שהנהג, אזרח איטלקי בשנות ה-40 לחייו שנספה בתאונה, איבד שליטה על האוטובוס לאחר שלקה בבעיית בריאות כלשהי או שנרדם. במקביל נבדק את תקינותו של מעקה הבטיחות. Un professionista. È uno che ci ha lasciato la vita lavorando. Appare quasi inverosimile che in centro città, a bassa velocità, con un autobus nuovo e un autista capace, non riusciamo a capire che cosa possa essere successo. E poi perché 20 persone lì per terra. בבית החולים עדיין מאושפזים 15 מנוסעי האוטובוס, 6 מהם במצב קריטי וסובלים מפגיעות ראש. Avevamo tutti pazienti molto giovani. Abbiamo stimato
una età bassa per tutti, ovviamente molti erano età apparenti, però avevamo alcuni bambini, alcuni ragazzi e per il resto tutte persone sotto i 50 anni. לאחר שהאוטובוס נפל מהגשר, הוא פגע בחבלי חשמל והחל לעלות בלהבות. צוותי הכיבוי שהגיעו לאזור סיפרו שההרוגים הראשונים שאיתרו נשרפו. Io ho visto due passeggini, ho visto una bambina qui e una ragazza. Forse c'è anche qualche altro bambino in ospedale, quindi al momento... סוכנויות הידיעות באיטליה דיווחו כי בין המתים אזרחים אוקראינים, גרמנים, צרפתים, קרואטים וספרדים, בהם ילד בן 12 ותינוק. תאונות בסדר גודל כזה הן עניין אדיר יחסית באיטליה. בשנת 2018 התמוטט חלק מגשר בעיר גנוע והביא למותם של 43 בני אדם. בהמשך התברר כי הגשר קרס בשל מחדל תחזוקה. בימים הקרובים ימשיכו הרשויות בארץ המגף לחקור מה בדיוק הוביל האסון בוונציה, שבו איבדו רבים כל כך את יקיריהם. שנה אחרי מחאת החיג'אב, בת 16 שהותקפה ברכבת התחתית באיראן בידי פעילי משטרת המוסר, מאושפזת עכשיו בתרדמת בטהרן. יואב זהבי, אנחנו אליך. בפעם הקודמת אנחנו זוכרים, פרץ גל של מחאות, בינתיים זה לא קורה. עדיין לא, אבל צריך להגיד, הידיעה הזאת מתפשטת ממש כמו יש בשדה קוצים, סליחה מיכל, בשעות האחרונות. אנחנו מדברים על נערה בת 16 שלפי הדיווחים בקרב גולשים וגופי תקשורת אופוזיציונים איראנים, למעשה הוקטע על ידי אנשי אכיפת החוק, מכיוון שלא עטתה חיג'אב בזמן שנסעה ברכבת התחתית של טהרן. ראינו עכשיו תמונות שלה כפי שמופצות על ידי גולשים ברשתות החברתיות. צריך להגיד, אין אימות שאכן מדובר באותה נערה, אבל כך מפיצים גם גופי אופוזיציה וגם גולשים ברשת החברתית. גוף התקשורת למעשה הממלכתי, סוכנות הידיעות הממלכתית של איראן, אירנה, הפיצה מוקדם יותר סרטון, שבו נראית לכאורה אותה נערה הולכת עם חברותיה ברכבת התחתית של טהרן. הן נכנסות אל תוך קרון הרכבת התחתית, ובשלב מסוים מוציאים משם את אחת הנערות, לכאורה היא, כשהיא מעולפת. באיראן הרשמי טוענים שזה מעיד על כך שהיא למעשה התעלפה כתוצאה מאובדן לחץ דם, אבל רבים לא מאמינים לגרסה הזאת של האיראנים. בנוסף, גולשים מדווחים על כך שעיתונאית שהגיעה לסקר, לחסות את הסיפור הזה בבית החולים בטהרן שבו היא מאושפזת, למעשה נעצרה לזמן קצר על ידי המשטרה שנפרסה שם על מנת למנוע גישה אל תוך בית החולים. זה קורה, צריך להגיד, ממש שנה אחרי מותה של מסע המיני, אותה צעירה שהמוות שלה הצית מחאות אדירות ברחבי איראן, לאחר שנעצרה על ידי משמרות הצניעות שם. תודה רבה, יואב. אצלנו הקרב בין ארגון ראש יהודי לעיריית תל אביב, אחרי מהומות ההפרדה ביום הכיפורים, הדיון בגישור התפוצץ, אין הסכמות על ההקפות, אבל ממש עדכון עוד הערב, נדחתה עתירת ראש יהודי, הם יכולים לערער לבית המשפט העליון. יונתן רווה, אנחנו אליך. כן, מיכל, אז ממש לפני זמן קצר, בית המשפט המחוזי קובע, ההחלטה של העירייה היא למעשה החלטה חוקית, ואפשר לשלול את ההיתר מראש יהודי לקיום הקפות שניות בשמחת תורה, בכיכר דיזינגוף. בראש יהודי כבר מתכננים את האירור שלהם לעליון, אין להם הרבה זמן, מחר יום חמישי, יש להם יום אחד לעשות את זה, ולאחר הדיון, רגע לפני, כאילו, קצת לפני קבלת ההחלטה, ישראל זעירא, ראש הארגון, בא ואומר לנו, אנחנו כאן, העירייה ניסתה, לא התפשרה איתנו על כלום, בית המשפט ניסה לגשר, בעירייה מוסרים, ראש יהודי הפר החלטת עירייה, הפר החלטת בית משפט, וגורם בעירייה ששוחחנו איתו, מוסר לנו אירועים היום של ראש יהודי, בגלל מה שקרה ביום כיפור, הם סדין אדום ויכולים לגרום למהומות. תודה רבה, יונתן. תגלית מדהימה מתחת לאדמה בלב רצועת עזה. במהלך עבודות בנייה חשפו שם פועלים פלסטינים עשרות קברים מהתקופה הרומית לפני כ-2000 שנים. הגילוי והפרטים בכתבה של ראש התחום הפלסטיני אליאור לוי. עזה טומנת בחובה הפתעות ולא מהסוג המוכר לישראלים. בשבועות האחרונים התגלה באזור ג'באליה שבצפון רצועת עזה אתר ארכיאולוגי נדיר שמתוארך לתקופה הרומאית, כלומר אתר בן 2000 שנה. Vous êtes sur un site archéologique de la période romaine qui est compris entre le 1er siècle avant Jésus-Christ et le 2e siècle après Jésus-Christ. Il s'agit d'une nécropole, une très grande nécropole qui contient 135 tombes. סיפור גילויו של האתר מפתיע לא פחות.
לפני שנה עלתה על הקרקע חברת בנייה שהתכוונה להתחיל במקום פרויקט מגורים שמימנה מצרים, אלא שאז מצאו עובדי הבנייה את שרידיו של האתר הארכיאולוגי והעבודות נעצרו. אמר כולה הייתה מן סין 7 שבועות או 8 שבועות לעין תקריבן 50 שנה. הוא הקנת חיה טבעיה בין אדנין זה נזיום, יעני פיינה מוג'וד אטפל, מוג'וד ניסה, מוג'וד ריג'ל, מוג'וד כולל אמר. מיד אחרי גילוי האתר שמשתרע על פני 2,700 מטר רבוע, נכנסה לרצועת עזה קבוצת חוקרים צרפתית שהחלה בסיוע ובניהול חשיפת האתר הארכיאולוגי. במהלך החפירות התגלו בו 2 סרקופגים עשויים עופרת. Alors ce cimetière est important parce qu'en fait c'est le plus grand jamais fouillé à Gaza et dans la région pour cette période. C'est pour ça qu'il est très important en fait de pouvoir l'étudier. Donc nous avons pris du temps, hein, nous sommes ici depuis maintenant 9 mois et depuis 9 mois nous avons étudié chaque tombe. اول مرحله بنقوم فيها بننظف حوالين القبر، بعدين المرحله الثانيه هي مرحله كشف عن الغطاء تبع القبر، المرحله الثالثه هي مرحله الكشف عن المومياء او العظم. החוקרים בשטח סבורים שגילוי הסרקופגים מעופרת עשויים להעיד כי מי שנקברו באתר היו שייכים לאליטה החברתית. اللي وجدناه هو القبور، شكليه القبور واحجام القبور والبعض المقتنيات اللي هي من المعدن، كيف طريقه الدفن واللي هي عن طريقه النعش اللي هو مسامير الحديد، وطبعا لقينا بعض الزجاج اللي هو في الطقوس الجنائزيه يعني وضعوها معهم بالقبر. בשנים האחרונות התגלו ברצועת עזה ממצאים ארכיאולוגיים מגוונים על הקרקע וגם כאלה שנמשו מהים. הממצאים הללו מעידים על החשיבות הגדולה במיקום שלה, שהיה על נתיבי סחר מרכזיים לאורך ההיסטוריה. האתר הרומאי הנדיר הוא רק אחד, אך ברחבי הרצועה ישנם אתרים אחרים שחלקם לעולם לא יוכלו להתגלות בשל קצב הגידול המהיר וצפיפות הבנייה. היעלמות מסתורית של פעיל הרשת הסעודי שהזמין את השר קארי להתארח בסוכה שהקים במיוחד בשבילו, רועי קייס, ראש תחום העולם הערבי, זה לא נראה כמו צירוף מקרים. לחלוטין, מיכל. קודם כל נזכיר שמוחמד סעוד, תושב ריאד, התפרסם בשנים האחרונות בעיקר בזכות התמיכה שלו בישראל ברשתות החברתיות, וליתר דיוק בראש הממשלה נתניהו. איתו הוא נפגש במהלך ביקורו התקדימי פה בישראל ב-2019, ביקור שעורר סערה רבתית. סעוד גם שידוע בעמדותיו הפוליטיות שתומכות במפלגת הליכוד ונגד המתנגדים של הליכוד, הגביר בימים האחרונים ובתקופה האחרונה את פעילותו ברשתות החברתיות בצל מגעי הנורמליזציה בין ישראל לבין סעודיה. ובימים האחרונים הוא באמת הגדיל לעשות כשהזמין את שר התקשורת שלמה קרעי, שמשתתף בכנס בסעודיה, לביתו להתארח, ואפילו הקים סוכה לכבודו. השר קרעי, בהודעה שלו על הנסיעה לסעודיה, אף ציין שהוא מתכוון להיפגש עם סעוד בביתו ואף כינה אותו ידיד ישראל. אבל ביממה האחרונה טוויסט בעלילה, עקבותיו של סעוד נעלמו לחלוטין. הפעם האחרונה שהוא צייץ בחשבון הטוויטר שלו הייתה אתמול בשעה 10 בבוקר. אתמול הוא גם היה אמור להתראיין בכמה כלי תקשורת, הרעיונות האלה בוטלו כיוון שלא היה ניתן להשיג אותו. נכון לעכשיו, מיכל, לא ניתן לומר בוודאות מה בדיוק גרם להיעלמות הפתאומית של סעוד והאם הוא נעצר, אבל לא מן הנמנע שהשלטונות בסעודיה פחות אהבו את ההתנהלות האינטנסיבית שלו בעת האחרונה בכל מה שקשור לנורמליזציה, בייחוד את ההזמנה של השר קארי לביתו, מה שעלול להתפרש כסוג של הזמנה של השר קארי לפגישה עם מי שמייצג כביכול את הממשל הסעודי. בימים האחרונים ראינו 2 שרים ישראלים מבקרים באופן פומבי בסעודיה, דבר שלא לא דבר של מה בכך בעבור הסעודים. ייתכן שהמפגש הזה בין קארי לבין מוחמד סעוד היה צעד אחד יותר מדי בעבורה. תודה רבה, רועי. אנחנו רוצים לחזור לגל האלימות שמשתולל. אישה בת 26 נרצחה הערב מחוץ לחתונה בערערה. אורלי אלקלעי, כתבתנו, את כבר נמצאת שם בזירה עם זהות הנרצחת והפרטים. נכון, מיכל, מדובר ביסמין ג'בארין, בת 26, תושבת ערערה, אם לשתי ילדות. זה קורה כאן במגרש החנייה, ממש כאן מאחוריי.
היא מגיעה לאירוע, האירוע מתקיים, אנחנו שומעים את המוזיקה, האירוע מתקיים, כשאלמונים, ברגע שהיא יורדת מהרכב שלה, פשוט יורים בה בראשה, לא מותרים לה כל סיכוי, מותה נקבע בדרך לבית החולים על ידי צוות של מד"א. במשטרה, כוחות גדולים נמצאים כאן, במשטרה חוקרים כרגע מה הנסיבות לרצח, מדובר באישה נורמטיבית שלא עשתה שום דבר ואין לה שום רישום פלילי. האם מדובר בנקמת דם על הרצח של אלה ג'ואה שנרצחה לפני שלושה שבועות בצומת מושרפה, או שמא מדובר על אירוע אחר לגמרי? האם זה קשור למשהו שעל איזשהו משהו שקשור למשפחה? עדיין מחפשים קרובי משפחה ולא מוצאים אותם. המשטרה פרוסה גם בערערה, בני משפחה קרובים היו כאן, זעקות השבר נשמעו כאן, אבל את מי שהם מחפשים הם לא מוצאים. אז כעת החקירה מתמקדת גם במישור הזה וגם במישור האם מדובר בנקמת דם, שאם לשתי ילדות בת 26 מוצאת את מותה ברגע שהיא באה לכאן לאירוע. אורלי, תודה רבה על העדכונים שלך משם מהזירה. חבילה יחידה במינה נחתה בכדור הארץ לראשונה מאז ומעולם. הצליחה נאסא לאסוף דגימה מאסטרואיד בזמן שהוא מרחף בחלל. המשימה הזאת שיצאה לדרך לפני 7 שנים שופכת אור על סודות החיים כאן. הכתבה של איתמר מאירי. אפשר להבין את ההתלהבות של אנשי נאסא. בכל זאת, לא בכל יום מקבלים חבילה ממרחק 5 מיליארד קילומטרים, בדיוק בזמן ובמקום שתוכננו. We just appreciate everyone coming along with us to celebrate NASA's first ever asteroid sample return. הקפסולה שנחתה בשבוע שעבר בלב המדבר במדינת יוטה הכילה כ-250 גרם של אבנים ואבק, מאחד האסטרואידים הקרובים ביותר לכדור הארץ. כמות קטנה, אבל ייתכן שהיא תומנת בחובה, ואנחנו לא מגזימים את סודות החיים. We've thought about it, we've talked about it, we've written papers about it, we've dreamt about what it's going to be, and finally we're actually going to see it and find out what it really is. Congratulations to the OSIRIS-REx team. You did it. You designed it. You built it. And you carried out the first mission to collect a sample from an asteroid. 3, 2, 1, and liftoff of OSIRIS-REx. לפני 7 שנים בדיוק שוגרה לחלל הגשושית אוסיריס רקס למשימה חשובה וקשה, לאסוף דגימה מהאסטרואיד בנו, שנחשב בעל הסיכויים הגבוהים ביותר לפגוע יום אחד בכדור שלנו. We're looking for clues as to why Earth is a habitable world. This rare jewel in outer space that has oceans, it has a protective atmosphere. We think all of those materials were brought by these carbon-rich asteroids very early in our planetary system formation. לאחר מסע של יותר משנתיים, הגיע הגשושית לאסטרואיד שקוטרו קצת פחות מ-500 קילומטרים. היא לא נחתה עליו אלא שלחה זרוע רובוטית ואספה חומרים מפני השטח. אחר כך בילתה 2 שנים בסריקות וקליטת נתונים לפני שהחלה את דרכה הארוכה הביתה. Bennu is a very rare type of asteroid in the inner solar system. It's incredibly dark, darker than asphalt. And we believed that that meant it was rich in carbon, which is the essential element for all life on Earth and key to our origins investigation. אסטרואידים הם למעשה שאריות מתהליך היווצרות מערכת השמש שאירע לפני כ4.5 מיליארד שנים. הם מורכבים מחומרים בתוליים שלא עברו כמעט שינויים, וכאן טמון הפוטנציאל המחקרי שלהם. The greatest thing would be if we could find the seeds of life itself. That's always the dream. כן, אתם לא טועים, זהו בריאן מיי, הגיטריסט האגדי של להקת קווין ודוקטור לאסטרופיזיקה. גם לו יש חלק קטן אך חשוב בפרויקט של נאסא. You very kindly said I played a crucial role. I played a small role, but the role was to try and make sure that the spacecraft was safe as it collected that sample, because if it had fallen into the rubble, nothing would have got back to Earth, which would have been a bit of a tragedy after spending billions of dollars on the whole project. ללמוד על העבר זה חשוב, אך בל נשכח שמדובר בגוף שיכול לזרוע בעתיד הרס רציני, והוא מספיק גדול גם להשמיד עולמות. In 2004, scientists observed a potentially hazardous asteroid named Apophis. 2029, another asteroid will come by that'll go right through our atmosphere.
נאסא וסוכניות חלל רבות בעולם, גם בארץ, משקיעות לא מעט משאבים בתוכניות מעקב אחר אסטרואידים, וגם במשימות שנראות מופרכות לחלוטין. NASA is about to intentionally crash a spacecraft into an asteroid. בשנה שעברה שוגרה חללית קטנה לעבר האסטרואיד דימורפוס והתרסקה עליו. הניסוי הזה נועד לבדוק אם אפשר להסיט גופים שמימיים ממסלולם במקרה של סכנת פגיעה בכדור הארץ. For the first time, humanity has demonstrated the ability to autonomously target and alter the orbit of a celestial object. The images look like something out of a movie, a tiny asteroid tearing through space at a speed of 33,000 miles per hour. לפני כעשור קיבלנו הוכחה שהאיום הזה מוחשי ואמיתי. מטאורואיד לא גדול חדר לאטמוספירה ופגע לו הרחק מהעיר צ'ליאבינסק ברוסיה. כאלף בני אדם נפצעו, מבנים רבים ניזוקו. גם בתחילת המאה הקודמת הראה תקרית דומה אף היא ברוסיה ללא נפגעים. אירוע שמכונה תקרית טונגוסקה. It really is to give us a sense of what are we dealing with. Are we way out of the box in terms of what we built this big plan around, or does it look like, yeah, we got it pretty close, there's some surprises, but we can still continue with the sample analysis plan that we laid out. אסטרואידים הם הגורם הסביר ביותר לסיים את הסיפור שלנו כאן. תחשבו על זה, מה שכנראה יצר את החיים, האנושות, גם יסיים אותם. שמה של המשימה לא ניתן במקרה, אוסיריס, אל המוות המצרי, המסמל מוות וגם חיים. Yes, the irony, isn't it? Asteroids being the bringer of life and also possibly the extinguisher of life. Yeah, it probably wouldn't extinguish life. It's not quite big enough to do that, but it would make a terrible mess if it collided with Earth. האסטרואיד שלנו עלול לפגוע בכדור הארץ בעוד קצת יותר מ-150 שנה, אבל אל דאגה, לא בטוח שזה יקרה, וגם אם כן, כפי שהבנתם, יש מי ששומרים עלינו. עוקבים, מפתחים, משכללים, שלא יקרה לנו מה שקרה ליצור הקודם ששלט כאן, וחשב שהוא בלתי מנוצח. ובשעה זו הערב הגדול של ברונו מארס בפארק הירקון בתל אביב, הוא עולה שם ממש בתוך דקות על הבמה, הופעה ראשונה מתוך שתיים. סיוון סיסאי, את שם עם עשרות האלפים לידך שנמצאים שם כבר מהבוקר לתפוס מקום. כן, ערב טוב, כאן מפארק הירקון, אני כאן עם 62,000 איש שהגיעו לראות את ברונו מארס, שממש צפוי לעלות עוד דקות אחדות כאן לבמה הזאת בפארק הירקון. מי שהצליח להשיג כרטיס, בכל זאת שני מופעים שהיו סולד אאוט תוך שעות בודדות, מי שעשה את זה אחרון כזמר בינלאומי זה מייקל ג'קסון, אז אני חושבת שזה אומר הרבה על ברונו מארס, אחד הזמרים הגדולים והמושמעים ביותר בהיסטוריה ובעולם, והוא מגיע כאן הערב לביצוע של 20 שירים, 20 השירים הכי מושמעים שלו, למופע של בערך שעה 45, שצפוי להסתיים עד השעה 11. מופעי החימום כבר הסתיימו, הוא הגיע מכאן מגיאורגיה, הוא ממשיך מכאן לקטר, לא לפני שביום שבת הוא הולך לבצע מופע נוסף, גם בפני 65,000 איש שהגיעו לראות אותו, מי שהולכים לחמם אותו, הם הזמרים נטע ברזילאי ואליעד נחום. ברונו מארס הוא חד משמעית אחד האומנים המושמעים והגדולים שהגיעו כאן לארץ בשנים האחרונות, בוודאי בשנה האחרונה, הוא הולך לעשות כאן שואו שכולם כאן מחכים לו כבר חודשים, וזה תכף ממש הולך להתחיל כאן בפארק הירקון. אחד הגדולים, תיהנו שם. תודה, סיוון. עכשיו לאנשים שמחוללות מהפכה בתחום הקניות, שתי יזמות, יזמיות, מצאו את הדרך לעקוב אחרי הקונים, באתרים, באינטרנט. כל התהליך הזה מתועד מהכניסה לאתר ועד לרכישה, אם בכלל, בחנויות ובסופרים. זה קצת יותר קשה, אבל גם אפשרי באמצעות בינה מלאכותית. איתי שיקמן פגש את הנשים והחזון. כשזה נעשה במרחב המקוון, ברור לכולנו שכל לחיצה שלנו, כל התעניינות וכל קנייה מנותחות מיד. אז יש לנו פה מדף שמדמה סופר, שלמעשה אתה יכול לראות ממש איך הקונה מתעניין במוצרים, נוגע במוצרים, ואיך זה מתבטא בסופו של דבר בדאטה ובנתונים. כשזה מגיע לעולם המוחשי, הפיזי, לחנות עצמה, הטכנולוגיה אמנם נמצאת בסוף התהליך, בקופה הממוחשבת, אבל כמעט אין עזרים שלומדים את הצרכן תוך כדי תהליך הקנייה. אתה יכול לנסות. אנחנו ראינו שהיה טאץ'. האם לקח לך שנייה, שלוש שניות, 50 שניות עד שנגעת במוצר הזה? אם אני מחזיר אותו, מה קורה? עכשיו אתה מחזיר אותו וקיבלנו בעצם התראה שהנה, החזרת את המוצר
זאת אומרת, נגעת בו, החזקת אותו, עשית מה שעשית, לא רצית, החזרת למדע והתחרטת בעצם. בסטארט-אפ הקטן הזה רוכבים על מצלמות האבטחה שממילא נמצאות בחנות, כדי לסייע לקימונאים להתאים את המוצרים לכם הקונים. אנחנו בעצם באנו להביא אור בעולם שהוא מאוד חשוך, וזה מצחיק, כי בעצם אם נחשוב על עולם הקימונאות, 80% מסך המחירות נעשה בחנות פיזית. נכנסים לחנות, תחשוב על הרעש ועל הצבע ועל הריחות ועל כל האנרגיה שקיימת, אבל העולם הזה חשוך מבחינת נתונים. היכולת היום של קימונאי, בעל חנות, בעל עסק או יצרן, להבין מה קורה לנו בנקודת הרכישה או ברגע קבלת ההחלטה, הוא לא קיים. על מצלמת אבטחה רגילה ופשוטה שיש לכל קימונאי בחנות, אנחנו בעצם מעבירים את האלגוריתם שלנו על גבי המצלמה, הדאטה עצמו, ה-raw data, ובעצם מה שאנחנו מוציאים משם זה רק את הידיים ואת האינטראקציה של הקונים עם המוצרים עצמם על המדף. היום האונליין נותן תחרות לכולם, כי אם תחשוב על איזושהי אפליקציה שאתה מזמין בה, היא לא נראית בדיוק כמו שהיא נראתה לפני עשור. אז למה אותה חנות של אותה רשת בדיוק נראית בדיוק אותו הדבר? איך לא השתפרתם? ששם המרב גידול המחירות שלכם עבורנו, אבל באונליין מאוד קל לכם לבוא ולהחליף את הצבע של הכפתור, או לשנות את כל מסע הרכישה, או לגייס עכשיו 20 אנליסטים שכל מה שהם יעשו זה יחקרו כדי שתמירו יותר ויותר. אז בעצם הרעיון בא ואומר, תשקיעו את הכסף שלכם נכון, והקימונאים באמת שאנחנו עובדים איתם, וגם היצרניות מזון, באים ורואים את התמורות האלה גם במחר, אבל גם בהתנהגות הקנייה. כלי הבינה המלאכותית שמנתחים כל צעד ושעל בחנות, מעלים גם חשש לאיסוף נתונים שיפגעו בפרטיות. לא אכפת לנו מי הקונה, זאת אומרת, אנחנו לגמרי מטשטשים את הפנים, אנחנו לא שומרים שום וידאו, הכל אנונימי לחלוטין, כל מה שאנחנו יודעים זה מגדר וגיל. כדי להבין איך הנתונים שנאספים באים לידי ביטוי בחנות עצמה, קפצנו עם לנור וסיוון לסופר. זה מה שכל כך מרגש פה בסיפור, שמדשבורד של נתונים שנמצא אצלנו, איך כל הפרקטיקה היישומית מגיעה למנהלת הסניף. החודש ההמלצה שקיבלת למחלקת החטיפים הייתה? להעביר את כל המארזים לצד אחד ואת כל הבודדים לצד השני במשפחת החטיפים המלוכים. לפני זה עבדנו שבצד אחד נניח היה אוסם, הכל בצד אחד לפי ספק. עכשיו כל המארזים ביחד של שטראוס לילית בצד אחד וכל הבודדים שלהם בצד השני. זה אמור להקל על הצרכן. זה אמור לעזור לו לחשב יותר טוב. ואנחנו פה יכולים לראות, לדוגמה, ב-Heatmaps, איפה הכי הרבה הקונה עושה את האינטראקציות שלו עם המדף. ומה שראינו זה שהקונים שחיפשו מארזים משפחתיים, ולאו דווקא חיפשו מותג ספציפי של מארז משפחתי. ולכן לקח להם המון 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 זמן לקבל החלטות. די חריג לראות שתי יזמיות בנוף של ההייטק הישראלי, רק כ-13% ממי שמקימים סטארט-אפים בארץ הן נשים. לנור, שהובחנה עם צליאק, מספרת לנו איך המצוקה שלה בסופרים הביאה לגיוס של שני משקיעים מוכרים במיוחד. גם אמנון שעשוע וגם אייל רביד, זה הודעה בפייסבוק של התמרמרות של ישראלית כזאת, אתה יודע, שבאה וראתה איזושהי בעיה גדולה מבחינתה, זה בעיית חייה, כן, כחולה צליאק. אז שלחתי לאמנון הודעה בפייסבוק, ממש ככה עם מכל הלב, מה שנקרא, בלי לחשוב יותר מדי, והוא אשכרה ענה לי. והסכים לשמוע אותי, ואמנון היה באמת בתחילת הדרך, ובכלל, כאילו, אחד האנשים שנתנו לי את הכוח להעיז. הטכנולוגיה של החברה הקטנה נמצאת בכל הסופרים של רשת ויקטורי, אבל כיווני ההתפתחות בכלל צופים מערבה מכאן. אם אתה פותח אתר אינטרנטי ונרשם לגוגל אנליטיקס, כי זה must have כדי ללמוד נתונים, שתפתח חנות אתה תתחבר לשופר AI, זה החלום הגדול. אבל מעבר לזה, בשנה הקרובה זה כמובן פריצה לשוק הבינלאומי, לפתוח את מה שבנינו פה במעבדה המקסימה הזאת באמת לכל העולם. אנחנו ממשיכים עם הכומר הגרמני שמקדיש את חייו לעצירת הימין הקיצוני בגרמניה שהולך ומזנק, והוא מתחיל מהבסיס, מהמקום שבו צומחות התנועות נוער השוליים, שאיתו הוא עובד כבר שנים ארוכות, דוב גילר, לדוב גילר שליחנו לאירופה, הוא מספר על הפעמים שבהן הוא הותקף בעצמו באכזריות בידי נאו-נאצים. יום ראשון שעבר, ערב יום הכיפורים, גרמניה ניגשת לעוד קרב פוליטי מורד עצבים. הבחירות הללו הן אמנם בעיר קטנה, שמה נורדהאוזן, בסך הכל 40,000 תושבים, אבל הסיכוי שהאיש הזה, מועמד הימין הקיצוני שמו יורג פרופט, ייבחר כראש העיר, מכניסה כולם פה לסטרס אימים.
מצלמות מכל תחנה בגרמניה, ים עיתונאים ואיש אחד בחולצת תכלת שמנסה לעמוד מול הנחשול הימני המאיים, ראש העיר המכהן קאי בוכמן שמו. Mr. Buchmann, okay. For Israeli television, because okay. We are also concerned that the extreme right will win here in Nordhausen. How does it look like now? We just have to wait for the final answer. A right-wing politician who denies the Nazi crimes is going to be mayor of Nordhausen, and it would be an offense to the victims and to the relatives of the victims of Mittelbau-Dora. זהו מנהל אתר ההנצחה במחנה הריכוז מיטלבאו-דורה שבתחומי העיר נורדהאוזן. במקום הזה נרצחו 20,000 בני אדם בעבודות פרך, בהם יהודים. הוא לא יכול להעלות בדעתו אפשרות שראש העיר שיבחר ויהיה ממונה על האתר יהיה איש הימין הקיצוני. It's my duty to intervene. מרכז העיר נורדהאוזן לאחר סגירת הקלפיות. איש אחד, לא צעיר בכלל, עושה דרכו באיטיות אל בניין העירייה. Das sieht alles hier nach AfD aus. נכנס אל שולחן ועדת הבחירות המרכזית, אולם פתוח לכולם, שקיפות קוראים לזה. רוצה לוודא שהקול שלו לא הולך לאיבוד, למרות הגיל. עד לפני כמה שנים עוד יכול היה לחדרר די בקלות. אוקיי, קום. קוראים לו לוטר קוניג, קוניג זה מלך, והוא אכן כזה. מדובר בקומר פרוטסטנטי שעבד שנים עם נוער במזרח גרמניה, נוער על השוליים, לפעמים בני מאגרים, לפעמים ימין קיצוני. ואם יש מישהו שמבין בתהליכים שעוברים כיום על גרמניה, זה הוא. טוב, ich habe eine Wut auf die Nazis. Nicht weil sie Nazis sind, sondern weil diese Arschlöcher, die das ganze Deutschland kaputt gemacht haben. Keine Demokratie zugelassen, nur immer kämpfen, siegen. כשלוטר קוניג אומר נאצים, הוא לפעמים מדבר על הרוצחים עצמם מלפני 80-90 שנה, אבל לרוב מתכוון לבבואתם במאה ה-21, הנאו-נאצים, אלה שנגדם נלחם כל חייו. Lothar König ist heute mein Gast, ein Mann, der sich gerne querstellt, vor allem dann, wenn es um Rechtsextremismus geht. Fast 30 Jahre lang hat er als evangelischer Jugendpfarrer die junge Gemeinde in Jena geleitet. Heute ist er bei uns. Herzlich willkommen, Herr König. Einen schönen guten Tag. Sie sind auch angegriffen worden von Rechtsradikalen. You know how painful Rechtsextremismus can be. This is Rechtsextremismus. את הצלקת הניכרת שלו קיבל מאגרופן של נאו-נאצי. המצח ממש התרסק, הוא שפז אז במצב קשה, אבל הוא רואה את העניין כסיכון של המקצוע. Dazu habe ich angefangen, Kontakt zu den Leuten aufzunehmen. Das geht so abgefragte Typen, die man links liegen gelassen hat oder rechts, ist das ein und dasselbe. Nein, nicht weiter! Mit dem haben wir als nächstes haben wir mit denen Fußball gespielt. Ja, doch mit, natürlich gewonnen. Das konnte ich den Nazis nicht lassen. Was war? Und diese Jugendarbeit und eines, die wir müssen. Bei uns muss es mehr Spaß machen. So, ja, ganz vorne gehen. Jetzt mal ein Schwänzel für zu Deutsch. FDP, Scheißerei, werde nicht mit Nazis sein. הוא תמיד בהפגנות, תמיד מושך תשומת לב, מאוים לא פעם על חייו, גם ביתו הפוליטיקאית מהשמאל מאוימת, אבל מסרב לשאת נשק. אחרת נהיה בדיוק כמו האויבים שלנו, הוא אומר. Ich sage immer ganz böse, jetzt dreh ich mal um, erschießen dürfen wir nicht mehr, vergasen will ich nicht. Was soll ich mit den Nazis machen? Hast du eine Idee? In den Sack, in den ersaufen, ersäufen wie die Katzen oder irgend sowas? גרמניה בשנה האחרונה נוטה לימין. אלטרנטיבה לגרמניה, מפלגת הימין הקיצוני נוסקת בסקרים, המנהיג של ההוקר נמצא תחת מעקב, המשטרה עורכת פשיטות על ארגונים נאו-נאצים, אבל זה לא נראה שממתן את המגמה. וכשראש עיר מה-AFD עשוי להיבחר כאן עוד הערב, אנחנו רוצים לדעת מה דעתו של קוניג על המפלגה. I know that Hamaskin is Deutschland or Nazis, that's for sure. Is AFD Nazis?
Ist Björn Höcke hier in Thüringen ein Nazi? Ich denke, Höcke ist ein richtiger Nazi. Sehr geschickt, sehr gefährlich, kein Dummer, kein Blödjan. Der weiß genau, welcher Hebel er bedienen muss, um etwas zu erreichen. So, ich übernehme, danke. Wahrscheinlich schon war König jetzt alle Gimlaut. In der großen Gemeinde schauen wir auf den Berufsweg und die Lebensernte vom Pfarrer Lothar König, der heute aus seinem Dienst entpflichtet wird. הקומר שאת כל חייו העביר בשטח מצא את עצמו שוב, הפעם האחרונה בעמדת המטיף. Wenn dort im Mittelmeer einer ersaufen tut, dann drehe ich mich nicht um und gehe weg, sondern springe ich da rein und versuche denen zu helfen. הקומר פייטר שהפגין נגד הקומוניסטים בגרמניה המזרחית ולחם בפשיסטים ובנאו-נאצים כשהגרמניות התאחדו, מצא את עצמו מול הפגנה מרגשת שהתארגנה מול הכנסייה שלו, הפגנה למען הלוחם שיוצא לפנסיה. Hier waren faktisch alle Leute waren, also wenn nicht Nazis oder faschistisch, aber alle haben damit sympathisiert. 1200 civilians walked from the neighboring city of Weimar to begin a forced tour of the camp. Other evidences of horror, brutality and human indecency are shown, and these people are compelled to see what their own government had perpetrated. אנחנו מנסים לברר עם לותר קיוניג איך קרה לדעתו שבאזורים מסוימים של גרמניה הנאציזם לא ממש נעלם, גם אחרי חיסול הרודן אז ב-1945. Ich denke, dass diese nach 45 diese Entnazifizierung von Engländern, Amerikanern, Deutschen, dass die halbherzig war, dass sie nicht wirklich gewollt war, dass sie nicht von Herzen kam. Franz Beckenbauer, Uwe Seeler, Franz Beckenbauer, 3-0, alles klar, ein Traumtor. Dann wird Deutschland Fußball-Weltmeister. Das war die größte Katastrophe für Deutschland, weil wir sind wieder wer. Und wir können wieder aufschauen. Der AfD-Rise. אבל אנחנו מחזירים אותו לכאן ועכשיו. למה דווקא באזורים המזרחיים של גרמניה, הימין הקיצוני הוא כל כך חזק? מה קרה שם בין הדיקטטורה לדמוקרטיה שהשתבש? והוא, שכיהן גם בשנות ה-80 ככומר במזרח גרמניה, מנסה להסביר. Why does it happen? Ich bin als 1914, als diese AfD-Aufmärsche in Dresden begannen, damals Pegida, da bin ich extra hingefahren, um mir die Leute anzuschauen. Das waren ganz normale DDR-Bürger. קוניג אומר שהמזרח-גרמנים עשו כל חיי מה שאחרים אמרו להם לעשות, ופתאום כשהגיעה החירות, הם לא התפנו לחשוב מה באמת הם רוצים, מעבר למכונית המערבית וכסף מערבי, סוג של אובדן כיוון ודרך. Dazu viel Faschismus, zu viel Stalinismus. Und die Leute haben das nie gelernt, sie selber sein zu können. Oder danach zu fragen, was will ich denn, wer bin ich denn? Are we going on the direction of the AfD government or AfD sitting in the government? Do you think this is something that is not stoppable? Ich bin der festen Überzeugung, 2024 wird uns der neue Führer präsentiert. Und das ist diesmal nicht Hitler. אז קהקה, höchstwahrscheinlich. כשקניג מדבר על פירר חדש, הוא מתכוון לאיש הזה, ביורן הוקה, מנהיג ה-AfD במדינת המחוז טורינגיה, שם אכן יש בחירות בשנה הבאה. ואם הוקה אכן יעמוד בראש מדינת המחוז, גרמניה כבר באמת מחשבת את 1933 לאחור. נכנסים עם לותר קוניג לאולם הצפייה בעיריית נורדהאוזן, לשם מגיעות התוצאות. המצב לא טוב, 50-50 בדיוק, בין ראש העיר המכהן למועמד ה-AfD. אה, דו, דסייט, דס קקלנבך, דס פארמה אלס היר. Das hat mit Nazis nichts zu tun, ja. Und jetzt alles ist umgekippt. Ja, da ist extrem viel ins Rutschen geraten. Ne? Ja. Ja, und das ist eigentlich die Entscheidende, wo sind unsere Fehler? Das ist für mich eigentlich das Wichtige. Klar, ich glaube, hier kann man nichts mehr hin machen. Das ist 5:30. This evening will you have a AfD Bürgermeister? Ja, you think so? Also wir brauchen da nicht hinzugehen, da wird auch ohne uns gewählt werden. Von mir wird er ja eh nicht gewählt. Ah. Ja. Nicht gut. Nicht gut.
נספרות עוד קלפיות, משהו בתיקו נשבר, ראש העיר המכהן פותח פער ממועמד ה-AFD. אני פרוי מיך, אבל מוזין, זה לא נתפתק. ראש העיר בוכמן תופס מקום מתחת למסך, התוצאה לאט לאט משתפרת בכיוון שלו. It looks good, but we have to wait for three more offices to be counted. הקלפי האחרון הספירה, פער שאיש לא ציפה של 10% לטובת ראש העיר. נורדהאוזן ניצלה מליפול מידי המועמד מכחיש השואה ממפלגת הימין הקיצוני. So maybe Mr. Buchmann did win this time, but you know, Turing is going to election in 2024. Maybe the danger is not over. Die ist nicht vorbei. Jetzt ich, und die wichtigste Arbeit für mich, welche Fehler haben wir gemacht in den letzten Jahren, dass so die AfD so stark werden konnte. Das ist wichtig, das mal zu analysieren. We'll see. ב-2024 כאמור בחירות במדינת המחוז טורינגיה ובשתי מדינות מזרח גרמניות נוספות בהן ה-AFD מקבל בסקרים שליש מקולות הבוחרים. מציאות שגרמניה תצטרך להסתגל אליה בהמשך או להילחם בה ממש בקרוב. עוד גילר מברלין. אנחנו עם העניין הזה, מכה לנבחרת ישראל בכדורגל, הכוכב מנור סולומון נפצע באימון ויעדר משני המשחקים החשובים והגורליים במוקדמות היורו, ראש תחום הספורט יואב בורוביץ'. אנחנו עליך, סולומון צפוי להיעדר כמה חודשים עכשיו? כן, מיכל, חדשות מאוד מצערות מכיוון לונדון, היום באימון של טוטנהאם הוטספר. מנור סולומון נפצע במיניסקוס, ככל הנראה קרע במיניסקוס שישבית אותו. לכל הפחות לשלושה או ארבעה חודשים, המשמעות היא שהוא לא ישחק במשחקים הכי חשובים של נבחרת ישראל במוקדמות היורו. אנחנו... כן, בטוח, וגם הקל הקריירה שלו של מנור סולומון. הערב יואב, הודעה מעניינת מאוד, מונדיאל 2030 בשיטה חדשה בשלוש יבשות שונות. כן, אנחנו מדברים על 2030, שבע שנים מעכשיו, והיום כלי תקשורת גדולים בעולם מדווחים שהמונדיאל הזה יערך בחצי האיברי, בספרד, פורטוגל ובמרוקו. אבל בנוסף לכך, גם התפרסם שהמשחקים הראשונים יערכו ביבשת דרום אמריקה, בארגנטינה, אורוגוואי ופרגוואי. אז אנחנו מדברים על מונדיאל שיערך בשש מדינות, בשלוש יבשות שונות. וזה באמת משהו חסר תקדים, והרבה מאוד אנשים חוששים שהדבר הזה מקלקל קצת את המונדיאל, שהוא תמיד מסיבה ענקית, עולמית, אבל נערכת במקום אחד, מקסימום בשתי מדינות, גם זה בקושי קרה. אבל פתאום מונדיאל בשש מדינות, בשלוש יבשות, לא בטוח שעולם הכדורגל בשל לזה. קצת חבל, אבל זו המציאות החדשה. אנחנו כבר יודעים שסעודיה נרשמה לאירוח המונדיאל ב-2034. יהיה מעניין בכל מקרה. תודה, יואב. תודה רבה. רבבות השתתפו הבוקר בברכת הכהנים בפעם השנייה בחול המועד. המשטרה הבטחה בכוחות מתוגברים את התפילה הזאת שנערכה בכותל המערבי במעמד הרבנים הראשיים לישראל וראש עיריית ירושלים משה ליאון. עכשיו התחזית, שלום שרון. שלום מיכל. בסך הכל נעים. נכון. אכפת לי שימשך ככה. כן, כן, אני חושבת שמזג האוויר מקבל פה ציון מאוד גבוה בחול המועד, ממש מסביר פנים. היה את היום אחד שככה ירדו כמויות יותר גדולות של גשם, אבל מעבר לזה, מעונן חלקית, נעים לטייל בחוץ, טמפרטורות רגילות לעונה, לא משהו יוצא דופן, וזה ימשיך ללוות אותנו גם בימים קרובים. אין שינויים מאוד דרמטיים בטמפרטור, קצת עליות, קצת ירידות, אבל בכל הימים הקרובים ממשיכים להיות הרבה מאוד עננים האלה לאזור שלנו, כשממחר זה בעיקר עננים גבוהים. זאת אומרת שכל השקיעות וכל הזריחות ממש יפות. אז את מוזמנת או את יודעת להציץ בערב או בשעות הבוקר המוקדמות. זה הימים שבהם הכי יפה להסתכל ככה על השעות האלה של הדמדומים, חסות ונראה את כל הפרטים. המזח, פרק הבכורה, שני, אחרי החדשות, בכאן 11 ובכאן בוקס. התחזית משודרת בחסות. סרטוי חדש של אבי נשר, להיט ענק, מצחיק ומרגש, גן קופים, בקולנוע.
כן, אז מזג האוויר הנוח הזה ממשיך ללוות אותנו גם בימים הקרובים. היום נרשמה עלייה מאוד קלה בטמפרטורות, אבל בסך הכל המשיך להיות מאוד נוח. אלה הטמפרטורות הלילה ומחר, בהרים 19 מעלות בלבד לאורך מישור החוף, 23 מעלות. מחר אנחנו כבר עם טמפרטורות רגילות לעונה, 27 מעלות בהרים. לאורך מישור החוף קצת מעל הממוצע לעונה, 32 מעלות. בשפלה 33 מעלות, והנה מה שצופי לנו בצפון, בדרום, גם שם. הרבה מאוד עננים בשמיים, בעיקר ענני נוצה יפים כאלה. בצפת מחר 25 מעלות, קצרין 31, אילת מחר עם 36 מעלות. אז מחר תורגש עלייה בטמפרטורות, התחממות נוספת, תורגש גם אחורותיים, אבל לאחר מכן כן נרגיש ירידה בטמפרטורות. שבת ככה ירידה קלה נוספת, מחר למרות העלייה בטמפרטורות הקלה יכול להיות שעוד יהיו ככה בעיקר בשעות הבוקר קצת יפטופים, רוחות מזרחיות ערות בשעות הבוקר בשעות הצפון, באזור הצפון. יום ראשון שוב עלייה קלה בטמפרטורות, שני ירידה קלה בטמפרטורות, אבל באמת השינויים הם ממש מינורים של מעלה לפה לפה מיכל, בסך הכל מזג האוויר ממשיך להיות נוח גם אחר השני. תודה רבה שרון. תודה. התחזית משודרת בחסות סרטו החדש של אבי נשר, להיט ענק, מצחיק ומרגש, גן קופים, בקולנוע. עד כאן חדשות הערב, תודה לליאת מר ברגנות על התרגום לשפת הסימנים. המהדורה שלנו משודרת בכל ערב, גם בכאן רשת ב'. מיד אחרינו, אמיר דף עם עידו רוזנבלום, שיהיה לכם המשך ערב נעים, להתראות.